שלום לכם. אנחנו רואים כל הזמן את התלמידים שלנו מצטלמים בסלפי, יוצרים סרטונים בשעות הפנאי שלהם, ומה בבית הספר. ביחידה זו ניתן לתלמידים שלנו משימה, ליצור סרטון על סוגיה לימודית שאתם עוסקים בה. אתם תנחו אותם בתהליך. אנו רוצים לתת בהם תחושת מסוגלות, אחריות, ארגון זמן. אין לנו ספק שהם יחד איתכם תצליחו במשימה ותעצימו את תחושת המסוגלות שכה חיונית בכל תחום בחיינו.